אחד מוזר, הוא יושב בצריפו ולא עושה דבר. איש אינו בא לקנות ואין איש מבקר, ושנתיים שהוא כבר אינו מנגר, והוא חלום אחד נושא עוד בלבבו, לבנות כיסא אליהו שיבוא על כפיו אותו יביא לאליהו הנביא. והוא יושב ומחכה לו, כבר שנים חולם הוא שיזכה לו, על סודו שומר ומחכה לו, מתי כבר יגיע היום. בכל פינות